אז מיד אסתר תהיה איתנו, הבוקר היא כבר לא הייתה, לא התייצבה בצומת באשדוד בזכות אנשים טובים, ביניהם איש העסקים ליאור ברדוגו. שלום. שלום סיוון. צפית בשידור אתמול ולא יכולת להישאר אדיש כשראית את התמונות האלה. ראיתי את הסיפור הנוגע ללב. אני מדי יום שומע ורואה הרבה סיפורים, אבל זה סיפור די יוצא דופן. מצמרר באותה שנייה שרואים את זה, ואי אפשר להישאר אדיש. מה התרומה שלך לאסתר, תרומה יפה מעבר לגיוס ההמונים? אני אומר את זה במינימום האפשרי, כמו שהתחייבתי הבוקר, זה 10,000 ש"ח, אבל זו רק ההתחלה. אנחנו מתכוונים לרתום עוד אנשים, והנה, את יודעת מה, אני הולך איתך על משהו יותר גדול. בבקשה. אני מוכן ללכת על 12 חודש הקרובים ולהירתם עד 5,000 ש"ח בחודש לטובת אסתר. הגדלתי הרגע את סכום התרומה האישי הצנוע שלי, אבל זה לא מספיק, צריך להירתם עוד ולעזור לה לצאת מהמקום הזה. אם אני יכול להבטיח, זה סוג של שכר לשנה, שניתן לה איזשהו בסיס, ממש בסיס קיום, לצאת מהדבר הקשה שהיא נמצאת בו. יישר כוח, תודה רבה לך. כל הכבוד. תודה לך, תודה לך סיוון. אז מאתמול החל גיוס המונים גם לטובת אסתר, שהבוקר כבר לא יצא לצומת לקבץ נדבות. אסתר, שלום. שלום לך סיוון, צהריים טובים. גם לך. אני מאוד שמחה שאת לא בצומת, אני שמחה לראיין אותך מהבית ולא שמה מהצומת. תודה. המון אנשים נרתמו לסייע לך, גם ליאור וגם אחרים, ריגשת אנשים עם הסיפור שלך, זה לא יהיה פשוט, אבל בסוף אנחנו מקווים לסייע לך בהתמודדות. זה היה מצב. לצערי הרב. תראי, לפחות איזושהי משכורת חודשית לשנה תהיה מליאור, 5,000 שקל בחודש, גם לאנשים טובים אחרים. שיחזיר לבריאות ושלום לכל אחד ואחד. תודה. אין לי מילים איך להודות קודם כל לכם, בהחלט, לך אישית ולכל האנשים הטובים בדרך שתרמו ויעשו את כל המאמצים. והכל עושים, הכל מהכל. תודה, אין לי מילים. לא תיארתי לעצמי אחרי הרבה שנות עבודה שאני אגיע למצב הזה, אבל אלוהים, אף אחד לא יודע מה מצפה בעוד שנייה. אף אחד מאיתנו לא יודע מה זה. את יודעת, אני רוצה להבהיר איזה נקודה, כי היו צופים שאחרי השידור שאלו איך יכול להיות שאחרי 40 שנה של עבודה בבית חולים נותרת חסרת כל. אנחנו הסברנו להם שמה שעשית זה טעות. את משכת את הפנסיות שלך, פתחת עסק, הסתבכת, ומהקצבה אי אפשר לחיות. בהחלט, אני מקבלת ביטוח לאומי. לצערי הרב, שכולם שידעו לך בסולות טובות, אני מקבלת גם 1,100 שקל שאלמנה. הנה, אז אנחנו, אחרי שהבהרנו גם את זה, מזמינים אנשים לעזור ולסייע. שיהיה לכם רק בריאות, אושר ונחת, בעזרת השם, שנה חדשה, שיבוא לכולם. הרבה בריאות, הרבה אושר ונחת, ושלום, ואהבה, והבנה, שיהיה לכל אחד ואחד. לא משנה מי שתרם, מי שלא תרם, כל אחד לפי היכולת שלו. תודה. כל אחד ואחד שיהיה רק בשורות טובות. אמן. ושאף אחד לא ידע להגיע למצב הזה שאני הגעתי. אף אחד שלא יעשה את השטות שאני עשיתי בחיים. תודה על הכל. תודה לך, אסתר. תודה, ואנחנו כמובן נהיה בקשר, נמשיך ללוות אותך. אגב, למי שרוצה לתרום, מי שרוצה לתרום זמן להמשיך לעשות את זה, כל הפרטים אצלנו. עכשיו, אם פספסת...